הפסיקה לחפור לי. אני אוהב לשתות קפה, יש את נוגה שהישנתי בנתי, מי שבא באנטי רק מוריד לה את הקרמה, וזה מה זה לא יפה. רוני לא ממש אוהבת לדבר, כל השיחות נגמרות כן כן יותר. גילי מצוברחת, עדי כבר לא נפתחת, הדנה חופרת לי על ריבים עם החבר. שירה את כל בויניקית, ואני מתחיל לחשוב שאת לא אמיתית. כיף לי לבלות איתך, לדבר ולשתוק, מרגיש בתוך חלום, אני כותב את המילים על המקום. אוהב את כל מה שראיתי היום, שפתיים, זוג עיניים, אומות בלחיים, והחיוך שלה אומר הכל. שמיים, זוג ידיים, הולכים לתוך המים, והכלבים הם משחקים בחור. חגב גבר, הם קוראים לי איז, אני מוביל עדר, כבר לא כותב על 1000 בחורות אצלי בחדר, כי יש לי אותך וזה מעל ומעבר. זרקתי כבר מלא דפים לפח, נגמר לי הטיפס, קשקשתי וליטשתי, עכשיו יצא לי פיקס, עברית קשה ספק שזה על אמת, הפינגס וגם הלב פתוח והיד רושמת. את מציפה אותי בחום ועוזרת לי לנשום אוויר יותר נקי, באת ושינית לי את היום, היום אני בודק שכל זה אמיתי, קיימים לי רגשות מעבר הגבולות שבדמיון שלך, מוריד המסכות ובא לי להודות, אני אוהב אותך. כבר לחפור לי, שאני עכשיו פותחת בית קפה, נוגה החליטה לחזור בתשובה, אחרי שנה בהודו ואחרי הרבה. רוני מגדלת תינוק קטן, השמועות אומרות האבא הוא כדור סלן, גילי בקריות, עדי בבקעת הירדן, ודנה עומדת